שלום לכולם. פרשת האזינו נקראת בתווך שבין ראש השנה ליום הכיפורים. האזינו השמיים ואדברה ותשמע הארץ אמרי פי. מה משמעות המילה האזינו? אז כל אחד מבין שהאזינו עניינה האוזן. אבל מה המשמעות של האוזן? אז אנחנו יודעים שבעולם הטבע באוזן נמצאת נקודת האיזון. האיזון של החיים, האיזון של ההליכה שלנו על גבי הקרקע. האזינו השמיים ואדברה, באה התורה ומבקשת מאיתנו ליצור איזונים בין השמיים והארץ. ליצור איזונים בין הקודש והחול. ליצור איזונים בין ימי החול לימי השבת. ליצור איזון בחיים. הדרך ליצור איזון בחיים היא על ידי תורתנו הקדושה. התורה שהיא מכלול שמותיו של הקדוש ברוך הוא, מכלול כוחות החיים, מבקשת ליצור באדם איזונים בין הפנים ובין החוץ, בין רשות הרבים לרשות היחיד, בין הקודש ובין החול. חיים של איזון הם חיים של בריאות, הם חיים של קודש, הם חיים של שמחה. שנזכה בזכות האיים הללו, בזכות פעולותינו, בזכות האיזון שאנחנו משיגים בהם, לזכות לשנה טובה ומבורכת, לכתיבה וחתימה טובה, שנה טובה לכולם.